משעות הבוקר היה נדמה שזה עוד רגע נגמר. האוצר וההסתדרות דיווחו כי הם קרובים לניסוח ההסכם על תנאי העסקתם של מאות אלפי עובדי קבלן, אולם קו הסיום התרחק עוד יותר. קו פרשת המים בסוגיה הזאת הוא על ניסוח תנאי ההסכם. האוצר מתקשה להסכים לקליטת עובדי קבלן בשירות המדינה לעובדים מן המניין, ואילו ההסתדרות מסרבת לחתום על סעיף שימנע ממנה להכריז על סכסוכי עבודה לפחות בשנה הקרובה. למרות המחלוקות, בכל זאת הגיעו להסכמה על כמה עקרונות שמוערכים באוצר ב-200 מיליון שקלים לפחות. כך עובדי הקבלן יקבלו תנאים סוציאליים שווים לעובדים בהעסקה ישירה, כמו קרן השתלמות וקרן פנסיה. עובדי הניקיון במגזר הפרטי יקלטו כעובדי חברה בחברות המעסיקות אותן. השכר לעובדי שמירה וניקיון יעלה ל-4,500 שקלים לחודש, והפיקוח על אכיפת חוקי העבודה יוגבר. ההסתדרות לא ישבה איתנו, אנחנו לא חתמנו על שום הסכמים, ואם ההסתדרות רוצה לשבת, בבקשה, אנחנו מוכנים לשבת, אבל כל שינוי יצטרך לתת שיפוי. ללא שיפוי נצטרך לעלות את הארנונה. למרות צביעות הרצון על כברת הדרך שעברו, לא כולם מברכים על ההסכם המתגבש. ואם תשאלו את עובדי הקבלן, כן, אותה הקבוצה עבורה יצאו לשביתה, לא בטוח ששם מרוצים. אנחנו רוצים לעבוד יום 8 שעות. אנחנו רוצים לקבל משכורת שנתנת לנו אפשרות להיות כמו כולם. ואנחנו רוצים לקבל התנאים שמקבלים את כולם. אנחנו לא מבקשים יותר משיש לכולם. הפתרון המסתמן זה פתרון מאוד מאוד חלקי ורחוק מלהיות אידיאלי. הדבר הטוב שיצא מהשביתה הזאת זה אולי העלאת המודעות של עובדי הקבלן לזכויותיהם, לעצם זה שאפשר לדרוש, שצריך לדרוש סוף סוף את הפתרון, אבל לפי מה שאני מבין נכון לשעה הזו, במקרה הטוב כמה מאות של עובדים ייקלטו להעסקה ישירה. ובעוד הצדדים מנהלים מסע ומתן קדחתני בימים האחרונים, מדינה שלמה עוצרת מלכת. יום חמישי אחר הצהריים נראה היום עמוס מתמיד, בעיקר בתחבורה הציבורית. רכבת סגורה עקב שביתה גרמה לאלפי נוסעים לחפש אלטרנטיבות אחרות. בנוסף לכך, רשויות מקומיות, בנקים ושירותים שונים בעיצומים, והרי לכם מדינה בבלגן. אין רכבות, יש לחץ של כל החיילים, כל מי שרוצה להגיע הביתה. וזה מה שקורה. אנחנו כבר שעתיים מסתובבים, וכל רגע האוטובוס מתמלא, חיילים שיהיו בריאים חוזרים הביתה ביום חמישי, שיעשו את השביתה ביום שלישי, רביעי. אז בעוד הדיונים ממשיכים וברקע, בית הדין לעבודה אמור להתערב כדי להביא לסיום הסכסוך, בינתיים השביתה נמשכת. ובעוד הציבור ימשיך לחפש פתרונות לשירותים הבסיסיים שהוא רגיל לקבל מדי יום, עובדי הקבלן בינתיים עובדים כרגיל.